יש לנו שני זמנים בעבודת השם שנקראים ימין ושמאל, הן לגבי עצמנו והן לגבי אחרים. רוב היום אנחנו צריכים להיות בימין, שהימין מתנהל על פי האמונה, והאפיון של הימין הוא שמחה, אמונה, שבח ותודה. אז גם לגבי עצמנו, גם לגבי אחרים, אנחנו צריכים להודות להשם על כל מה שקורה. אנחנו צריכים לקלוט שהוא הטוב והמיטיב, ולהודות לו, על עצמנו ועל אחרים. קצת זמן מהיום שלנו, אנחנו צריכים ללכת בקו שמאל, שהוא הקו הטבעי של ביקורת עצמית, לא מתוך המשקפיים של האמונה, אלא מתוך המשקפיים של השכל הטבעי, לבדוק מה מצבנו שלנו, ומה מצב החברה. ואז זה הזמן לבכות ולצעוק לבורא. זהו פיתוח הכלי מצד של החיסרון. אמרנו שההגדרה של כלי, יש בה כמה וכמה הגדרות. ההגדרה הבסיסית היא חיסרון, השתוקקות, צמאון לישועה, לתיקון. אז בחוכמת הקבלה אנחנו מגדירים את זה כשני סוגי כלים, כלי להמשכת האור וכלי להלבשת האור. זה כמו שאני הולך לקנות תפוחי אדמה בשוק, אני לא הולך עם צלחת, אני הולך עם ארגז. וזה נקרא המשכת האור. אני הולך עם כלים עבים, גסים. עם ארגז אני הולך. אבל כשאני אוכל את התפוחי אדמה בבית, אני לא אוכל אותם מהארגז, אלא אוכל אותם מהצלחת, מכלי עדין. אז זה נקרא כלי להלבשת האור. זה שני ערכים שונים. המשכת האור היא שמאל, תפילה. קבלת האור היא ימין. כלי עדין של אמונה, של שמח בחלקו, של תודה. אם אין לאדם את הכלי הזה, אלא רק המשכת האור, אז הוא לא יכול לקבל את האור. מדוע? רק חסרונות זה לא נדבק בבורא. רק שלמות גם זה לא נדבק בבורא. צריך שני ההופכים, כאשר הערך הוא שרוב היום בימין ומקצת היום בשמאל. מדוע? למה זה הערך? בגלל שהחסרונות הם כלולים אצלנו בטבע. כל מהות האדם הוא חיסרון. והשמחה והתודה והאמונה זה למעלה מהטבע. לכן עיקר עבודתנו בימין. לא ללכת לפי הטבע, אלא למעלה מהטבע. לכן זה העיקר. בצורה מוחלטת, זה העיקר. אבל חלק קטן מהיום אנחנו צריכים לתת גם לטבע. לטבע הרגיל, ואז אנחנו צריכים לשים את האמונה בצד, ולהודות להשם, אז... לא, אז לא להודות להשם. אז לצעוק להשם. אז להתמרמר, אז לבכות. לבדוק מה יש לי. מה יש לי בחיים? אני בגיל כזה וכזה. מה השגתי כבר ברוחניות?
אם אני מקנה באחרים, סימן שאני עדיין לא מאמין. אם אני עצוב, סימן שאני עדיין לא מאמין. מה עוזר זה שיש לאדם נשמה אלוקית כל כך גבוהה? מה עוזר שיש לאדם דברים כל כך גבוהים, כמו למשל תודעת אין סוף ברוך הוא בפנימיותו? מה זה עוזר? אם אדם מתלהב מאיזה אוכל או מגוף של בחורה, אז מה זה עוזר שיש לו את הדברים הגדולים הללו? כאן צריך לבכות. כאן צריך לצעוק. וזאת התפילה. ולכן תדעו, יקרים ויקרות, תדעו, שאם אדם משייט רק בימין, הוא מתרכז בזה שיש לו נשמה אלוקית, ויש לו תודעת אינסוף בפנימיותו, והוא הולך שמח ומאושר כל היום, אז תדעו שזאת קליפה. זה נקרא קליפת הימין. כי אנחנו בנויים מנשמה וגוף, וצריכים לתת גם ביטוי לגוף, לא רק לנשמה. אז לכן חלק מהיום אנחנו צריכים לבוא עם שאלות קשות. יש בי נשמה אלוקית? יפה מאוד, ומה אני עושה איתה? אני צועק על אחרים, כועס על אחרים, מחובר עם דברים גשמיים כמו כלבים וחתולים? זה מה שאני עושה איתה. ולא לטשטש את המצב על ידי האידאות השונות. לדעת את המצב במלוא חריפותו. לא להיסחף אחרי הקו הימני, אלא להציב קו שמאלי נגדי מלא חריפות, מלא ביקורת איומה ונוראה. יש בי נשמה אלוקית, יפה מאוד, מה אני עושה איתה? ולבוא בתפילה עצומה לבורא. אז את זה צריך לזכור טוב טוב, רבותיי. הרצון לקבל שלנו רוצה הנאה ותענוג, ולכן הוא נשאב מאוד מאוד דווקא אחרי אידיאולוגיות ימניות. מדוע? למרות שזה למעלה מהטבע, אבל אם אדם הולך רק עם זה, אז זה כבר נהיה כמו טבע. ואז זה מוגדר, כשאין שמאל ממול שמעמיד את האדם בעימות מול הימין, אז האדם כבר נכנס לחיים הזויים. נכנס לאשליות. זה נקרא קליפת הימין. אם אין שמאל, אז האידיאולוגיות והאידאות הימניות מכניסים את האדם להזיה. זאת אומרת, יש בי נשמה אלוקית? יש בי תודעת אין סוף? ואז האדם מסתובב עם זה כל היום, הוא מרגיש טוב. זה קצת דומה לסמים. סמים פסיכודליים. הוא מרגיש טוב, איזה כיף. אני כל כך גבוה וכל כך שלם וכל כך אינסופי. זה כיף. נפלא. אפשר ללכת עם זה ימים על ימים. ואחי ואחותי, אני כל כך אוהב אתכם, ואתם כל כך אהובים, ואתם גם נשמות אינסוף, והכל זה אינסוף
והכל זה אחדות פשוטה. ואדם בקלות יכול להישאב לתוך החור השחור הזה, שהוא נראה ורוד מאוד, אבל בעצם זה קליפה הכל. למה זה קליפה? בגלל שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו גם מגוף, ואנחנו לא נותנים ביטוי לגוף. הקדוש ברוך הוא עשה את האימהות עקרות. למה? כי הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילת התחתונים. ואם אין תפילה אין כלים להמשכת האור. זה קליפה. אז לכן אנחנו צריכים חלק מהיום להקדיש לבדוק את העקרות שלנו. עם כל הסיסמאות היפות, האם באמת בשטח אנחנו לא מזייפים? אם אני כזה אור אינסוף, אז מה אני מתלהב? מאיזה חתיכה פלאפל בחומוס? או מאיזה סטייק? מה אני כל כך מתלהב מזה? מה אני בכלל חושב על זה?